ישיבה הולך עם תספורת מעליות. זה תספורת של גוי, של יהודי? גוי. תספורת שוקו וניל, זה יהודי או גוי? גוי. בלורית, זה תספורת של יהודי או גוי? גוי. מכנסיים, צמודים כמו נקניקיה מסלוסי. זה גוי או יהודי? זה גוי. שתי מקלות של מטאטא של סנוקר הולכות. אתה גנב! אתה גנב! מה יש לך? למה את בוכה? אין לי מושג. אני לא מנסה! אוי! מה יש לך? גרביונים עם כוכבים. שמעתם? פעם כוכבים חשבתי רק בשמיים. הם ירדו לגרביונים. משקה חדש יצא. פסיפלורה משוגעת. ראשי תיבות פסיכי מטומטם. גימטריה אהבל. יש כאלה צועקים. צועק!